האחרונים שומעים אותי? שלום לכם וברוכים הנמצאים. אני מבקש בתחילת דבריי להודות לכולכם על כך שואלתם להתכנס כאן כדי לשמוע הרצאה על נושא קשה ומכאיב. תודה לבני משפחתי המלווים אותי בהרצאותיי שלא בפעם הראשונה. תודה לחברתי בילה. בסיום דבריי אתייחס למשפחתי. תודה והערכה למפקדי הקורסים ולמפקד המחנה על יוזמתם ואישורם למפגש זה. תודה לכם מפקדי וחניכי הקורס. תודה והערכה לקרוביי, ידידיי וחבריי הנמצאים כאן. תודה רבה לאחת ויחידה, הקצינה הילה, שביוזמתה ובתושייתה מתקיים המפגש זה. בתחילת דבריי, לפני שאתייחס לחיי בשואה, ברצוני להזכיר שני נושאים. הראשון, בין אנשים העוסקים בנושא השואה קיים ויכוח, חילוקי דעות, האם לקרוא לקבוצה זו ניצולי שואה או שרידי השואה. יש לי בנושא זה דעה משלי, כי 90% מאנשים שייכים לקבוצת ניצולי שואה. אלו אותם אנשים שעברו את המאורעות השואה בייאוש, פחד, רעב וסבל בלתי נסבל, אך למזלם נותרו לאחר השואה במסגרת משפחתית חלקית ואף שלמה. ואילו הקבוצה השנייה צריכה להיקרא שרידי השואה, שאליהם משתייכים כל אלה שעברו את אותה השואה, אך נותרו יחידים ממשפחות נרחבות, ללא הורים, ללא אחים, ואף ללא דודים או דודות. לדאבוני הרב, אני משתייך לקבוצה השנייה, סיפורי בהמשך. נושא שני שאותי הוא מרגיש, הינו נושא הקעקוע של מספר האסיר היהודי במחנות לעבודות כפייה, שעל פי הידוע בוצע באושוויץ. בעיתונות ידיעות אחרונות וישראל היום פורסמה הודעה במרץ השנה שנמצאו חותמות שבאמצעותן בוצע הקעקוע. בכתבות אלו נכתב שרק באושוויץ בוצע הקעקוע, אולם הידיעה לא נבדקה ולא נכונה. הקעקוע בוצע למשל גם במחנה פלאשוף אשר בקרקוב, ושם בנוסף למספר האסיר בוצע גם קעקוע על גב קו היד השמאלית של האותיית הלועזיות כאל, שבראשן קצת קצת לאגר או בעברית מחנה לעבודות כפייה. קעקוע זה בוצע באופן שטחי רק באור, ולכן נעלם תוך מספר חודשים. לא הייתי מתייחס לידיעה מוטעית זו אולי בוצע הקעקוע על זרועי ועל כף ידי השמאלית. לפני המעבר לסיפורי האישי אתאר ברשותכם באופן כללי ומקוצר את תנאי הקיום של אסירים יהודיים במחנה לעבודות כפייה. כשהגעתי בתחילת ספטמבר 1944 למחנה לעבודות כפייה ששמו גוזן, קיבל אותה, את קבוצתנו מפקד המחנה, קצין אס אס, באלה הדברים. הגעתם למחנה זה לעבוד. מי שעובד חי, מי שלא מת. מהמחנה הזה לא יוצאים אנשים חיים, עובדים עד שמתים. באופן כללי הוא צדק, אך בשל אי ציות לפקודות לקראת סוף המלחמה, נבואתו התגשמה חלקית בלבד. במחנה היו כ-10,000 אסירים, מהם כ-90% או יותר יהודים. זה בסדר? ככה? אוקיי. יותר טוב, נקווה. היתר בני אירופה שונים שנאסרו בפקודת בית משפט באבן עבירות כגון רצח, שוד, אונס ועבירות פוליטיות. לכל אסיר היה על החזה משולש צבעוני שהעיד על סוג העבירה בגללה נאסר. אסירים אלה ניהלו את המחנה, הם היו הקפוס, מנהלי עבודה וכדומה. היהודים היו למעשה אסירי עולם,
לכל אחד מהקאפוס היה מקל, כמו עלת בייסבול אמריקאי, והיו חופשיים לעשות בו כאוות נפשם כנגד האסירים היהודיים, שהיו בתחתית עמוקה של אוכלוסיית המחנה. תוחלת החיים שפורסמה ברשומי יד ושם הייתה חודשיים עד שלושה חודשים לגבר שהגיע למחנה במלוא עונו. חיי הרעב, מחלות, שלשונים, קינים ופשפשים וחוסר זמן למנוחה ספירה גרמו לתוצאה זו. אני הצלחתי לשאר במחנה זה תשעה חודשים. הסבר בהמשך. השכמת בוקר הייתה בשעה 5:30 עם צעקה לקום, אופשטלן. כולם בקפיצה מהירה ביותר רצו לשירותים כדי להספיק לעמוד בתור לקבלת ארוחת בוקר. בריצה מהבלוקים לשירותים עברנו דלת רחבה שמצידיה מתי בוקר היו מונחות בין 5-20 גופות. עברנו לאדם ללא שום התרגשות או תשומת לב, קלה שבקלות. ב-10:30 בלילה השכבה עלינו על הדרגש כאלה שראיתם בסרטים ושמנו את הראש על הנעליים, מיד נרדמנו. אז הכינים והפשפשים החלו לחגוג במציצת דמנו. היצורים אלה העבירו גם זיהורים ומחלות. החלק הזה של החיים במחנה היה הכי מזיק ומקצר את תוחלת החיים. ברשותכם אעבור כעת לסיפורי האישי. נולדתי ב-1 במאי 1929 בעיר בשם בורסלב, ועוד יומיים אני בן 85. בשם עיר בורסלב בסלח פולין, כיום באוקראינה המפורסמת. משפחתי מנתה 5 נפשות, הוריי, אחי, אחיותי ואני. את מהלך חיי עד השואה לא אתאר לכם, היות והיו שגרתיים ולא שייכים לנושא הנדון. אומר רק שבביף 1943 נערכה בעירי אקציה שבה הוריי נתפסו ונרצחו. ואילו אני, על פי הוראתה של אמי, שאיתה נתפסתי, ברחתי, זו הייתה הצלת חיי הראשונה. שנה לאחר מכן, אחותי ואני הועברנו ברכבת למחנה לעבודות כפייה בשם פלאשוב שבקרקוב. אחי גויס לצבא אדום, וכנראה נערק עם מיליונים רבים אחרים. בפלאשוב הצלתי את חיי בפעם השנייה. באחד הבקרים נצטרבו אסירי המחנה להתייצב ערומים במגרש המסדרים ועוברו אחד אחד לפני קבוצת אנשים שישבו ליד שולחן ארוך. אחד מהם הורה לאסירים לעבור ימינה או שמאלה. שמתי לב כי לשמאל נשלחים רזים וחלשים, ועוד הייתי קטן ורזה, החלטתי שאני פונה ימינה גם אם הורים לי לפנות שמאלה. כך עשיתי, אך אינני יודע מה הורו לי לעשות. באוגוסט 44, נשות המחנה, ביניהם אחותי, הועמסו על מסיעות, הוסעו לאי שם. הגברים ואני ביניהם על קרונות להובלת מסע, בקר, 80-100, אנשים בקרון, סגור, עם חלון קטן. לאחר נסיעה בת 3-4 ימים, הרכבת עצרה, הדלתות נפתחו, ואלה שלא יחזיקו מעמד בגלל חוסר החמצת, הוצאו כגוויות. קיבלנו אוכל כלשהו, בעיקר מים. אני שתיתי אולי חצי דלי מים, בקושי יכולתי לנשום. הומרנו בשנית על אותם הקרונות, והתחילה נסיעה גרועה בהרבה מקודמתה. היות והחום של חודש אוגוסט, הקרון הסגור והסעת הנוסעים ששתו כמויות גדולות של מים, גרמו לחנק עמודי. קינה שמנו אור מלא עדים, חלק מנוסעים הגיע למרות זאת למחנה מטאוזן שבאוסטריה. לאחר לאחר כשבועיים שהיינו בהסגר במטאוזן הועברנו לגוזנשטיין, אותו תיארתי לכם בשירות בראשית דבריי. שוקמנו בבלוק מספר 13, האחרון במחנה שבקרבתו היה בלוק של בית חולים. כאשר נשאלתי על מקצועי,
אני הייתי עוזר מסגר. תשובה זו גרמה לכך שנשלחתי לעבוד בבית חרושת לאווירוני מסרשמיט. כאסיר בעל ותק ידעתי שעברו לנקוב במקצועות חופשיים, כי אלה נשלחים לעבודות קשות כגון חפירת של מנהרות נוספות להרחבת בית החרושת, שהיה במנהרות. עד סוף שנת 1944 גופי עוד הצליח במידה רבה להזיק מאמר. אך בתחילת 1945 הגוף החל להיחלש, הופיעו על גופי פורונקלים, מורסות. מורסות אלה מחיבות מאוד, מגבילות את חופש התנועה ומחלישות את הגוף, שגם בלעדיהם היה חלש. כפי שתיארתי לכם, קבלת מכות מידי קפו היה עניין יומיומי. לכן מצאתי שיטה די בדוקה להימנע מהן. א', תמיד התרחקתי מקבוצות אנשים גדולות. ביציאה למסדרים בהם צעדנו בשורה של חמישה אנשים, הייתי תמיד בפנים, במקום פנימי. כלומר, לא שורה ראשונה, לא אחרונה, לא טור שמאלי ולא טור ימני. כך השגתי שיא אישי, ולא קיבלתי אף לא מכה אחת במשך כל תשעת חודשי שהותי במחנה. ייתכן, וזה הציל את חיי. מזלי היה בכך שלא היה במחנה אף אדם מקורב אליי או אני אליו. תמיד בודק. יתרון הזוגיות, אף יותר מזה, הצילו לא פעם את האסירים ביום משבר. באותם תשעה חודשים ישנתי על אותו הדרגש, כשלצידי אסיר אחר. באותם, כל אותם הימים לא החלפנו בינינו ולו מילה אחת. כך, כל זה בגלל העייפות הקיצונית ברגע שהגענו לדרגש. אינני יודע אם באותה התקופה ישן לידי אותו אסיר, או אולי מת ובא אחרת, אחר, לא ברור. בתקופה זו, באביב 1995, כלומר, הגעתי לשיא חולשת הגוף והחלשה קיצונית של יצר הקיום. וכך, באחד הבקרים, כנראה בגלל אותה עייפות מתעיקה, יצאתי ממנהלת בית החרושת, ובמגרש הקיצורי ראיתי מסעית ענקית, שתפקידה להוביל את אדמה שנחפרת בהמשך למנהרות הקיימות. עליתי לקבינה, התיישבתי ליד ההגה, ונרדמתי. אינני יודע כמה זמן ישבתי, ועוד מדרתי מהקבוצה, אני מניח שניתנה פקודה לחפש אותי. אמנם התעוררתי מרעש הדלת הנפתחת, כשלמולי עומד אוברקאפו, הקאפו הראשי, אשר היה האסיר היחידי שהותר לו לגדל שערות על ראשו, לעומת כל היתר עם ראשים מסופרים עד דק, ובנוסף לכך כל אחד מאיתנו היה גם שביל מגולח ברוחב 2-3 סנטימטרים מהסנטר, מהמצח ועד לעורף. האיש היה גם לבוש בגדי אסירים, מבט מיוחד, כולו אוטוריטה. הוא נתן לי שתי סתירות, אותם הרווחתי במעשה טיפשי הזה, ושלחת אותי לעבודתי. וכך הוא הציל את חיי, כאילו היה מוצא אותי קאפו, רגיל. היה חייב, לפי הנועה, למסור אותי לגרמנים, שהם נותנים לי 80 מלכות. אחרי לא הייתי יכול להמשיך להיות ולספר לכם על כך. מספר ימים לאותו מקרה, קמתי כרגיל בבוקר. כי יצאתי למסדר, הבוקר התברר לי שבלילה התפתח לי פורונקל נוסף, הפעם במפסעה. לכן יצאתי בלחת ברווס. רגל פה, רגל שם. הקאפו שמרגן את הצדה, הוציא אותי מהשורה, וראה לי את בית החולים, כשהייתי אליו הלילה לכם. למרות שידעתי, על פי השמור, שבבית החולים הזה לא יוצאים, אלא כגבייה, הלכתי לשם ללא פחד, למחשבה שסוף סוף אוכל לנוח. הייתי בקצה כוחותיי הפיזיים והנפשיים. בכנסי פגשתי סניטר, שאלת אותי למה באתי, הסברתי, סומיטר הורה לי להוריד את המכנסיים, לראה מה שראה, הורה לי לעלות על הדרגה של יום, שלשמחתי היה עליו מזרון אמיתי ושמיכה טובה, ללא כל השוואה למה שהיה שלי, כפי שנשקפתי. כמובן, נרדמתי מיד. אינני יודע כמה זמן ישנתי, האם שעות או ימים. העירו אותי, אמרו לי לרדת מהדרגש, בדקו את הפורונקל, ברור שהתפוצץ, ולפתעתי אמרו לי לצאת מבית החולים.
יצאתי מאושש מהמנוחה שהייתה לי, וחזרתי לשגרת החיים שנמשכה שבועות מעטים. באפריל 1945 הוצאנו חזרה למטהאוזן ושוכנו במחנה אוהלים מחוץ למחנה הראשי. לאחר מספר ימים הוצאנו במשך שבוע ימים למחנה בשם גונסקירכן. הייתה זו אחת מצעדות המוות, כלומר מי שצריך לצעוד צעד, מי שמפגר, נורא למוות. מחנה גונסקירכן לא היה מחנה עבודה. לאחר שחרורו הוברר לנו שהוצאנו למחנה זה שנבנה בתוך יער ובנייתו טרם הושלמה, למטרה להרעת כולם, להרעיד את כולם. אולם למזלנו הפקודה לא בוצעה, הסיבה לא ידועה לי. כשהייתי במחנה בין שבוע לשבועיים, ולא כל פעילות, איננו זוכר כל הקשור לאוכל. כנראה אכלנו משהו, כי לא מזון היינו מתים. בתחילת מאי, השומנים נעלמו. אני ועוד נערים נוספים יסמנו רגלית מהמחנה בכיוון הכביש הראשי, מרחק של כקילומטר. יצאנו מחסן פרוץ ובו שקי קמח, סוכר ואריזות מרגרינה. הרבבנו את שלושת המצרכים, לא ידענו שאוכל כזה יפגענו בקשות, בגלל כאבותינו שבחודשים רבים לא אכלו אוכל ממשי כבד. התעלפתי. מסעתי את עצמי פותח עיניים ורואה שאני יושב במיטת גן עדן, סדין לבן, מזרון רך, ואני מחוסה בשמיכה איכותית. מימני ראיתי כוננית ועליה כוס עם מים. רציתי לשתות, לשם כך הוצאתי יד בכיוון הכוס, אך היד לא התרממה, מרוב חולשתה. זה המצב היחידי שאני זוכר מהמקום הזה. נרדמתי או התעלפתי שנית. אינני זוכר מה עשיתי שם, כמה זמן הייתי שם, מה אכלתי, האם אכלתי, שום כלום. אני יודע שיצאתי ממקום הזה על רגליי, עם ידיעה שאני שוקל 27 קילו, לא ברור לי מאיפה לקחתי את המשקל הזה. עליי לציין שכמוני נתרפו בסיפה זו אלפי אסירים משוחררים, אך רובם נשארו במקום מלפונם, גם שם מתו. מזלי היה גדול בכך הקשור לכך. אלמלא אותו מזל, לא הייתם שומעים אותי עוד פעם אותי כך. לכן יצאתי לעיר וכיוון שבו, כפי שאמר לי, מטפלים פליטים משוחררי מחנה. ברצוני להוסיף לכם עוד שני נושאים חשובים לדעתי שלא הכללתי בהרצאה זה שאתה הושמע. הרעב. הרגשה מעיקה, מכבידה, מעסיקה את הרעב במשך כל שעות בין הוא חי. הדבר נמשך ימים, שבועות, חודשים, ועם הזמן הקושי הולך וגובר. מהבוקר מרכז המחשבה שמה היום אקבל חתיכת לחם, מה גדולה יותר, ומחשבה מציאותית יותר, אולי במערק הצהריים אקבל במצקת מלבד הנוזלים הרגילים בחתיכת האדמה, ואפילו אולי אם הוא מקולקל, לא חשוב, אולי אף חתיכת עלי כרוף. המצב הזה נמשך עד שהרעב בדרך כלל מת. ברצוני לציין כי אינני זוכר ולו ארוחה אחת ספציפית בכל תקופת שהותי במחנה גונסקירכן, שנמשכה כמאמר 9 חודשים. ההיגיינה. ישנו ועבדנו באותם הבגדים במשך מספר שבועות, וגם אז התקלחנו. לחיצת בוקר שידיים ופנים, אך איך עשיתי זאת? מתנגפתי וכהלה, אינני זוכר כלום. בכל אופן, למרות הידלה של ההיגיינה המינימלית, כמובן ללא צקצוח שיניים, בפי נמצאות כל שיניים המקוריות. למה? אין הסבר. לסיפור אספר לכם מעט על תקומתי והמשפחה אותה הולדתי. בחוסר זמן אני מדרק על תקופה שבין שחרורי מהמחנה ועד שנת 1952, אז התחתנתי בקיבוץ. באוקטובר 1952 התחתנתי וזכיתי באישה אשר העניקה לי בית חם ועוטף, אהובתי המנוחה. בשנת 1953 עזבנו את הקיבוץ ועברנו לגור בחוות טיבים שליד שדרות, ליד חוותו של אריק אגב. יצאנו מהקיבוץ חסרי כל. מאימא של אשתי לקחתי הלוואה על סך 40 לירות, כדי לקנות מצרכי יסוד כגון
שתי כפות, שני מזדקות, כוסות, סיר, מחבת וכהלה, לקיום יסודי ראשוני. בחווה קיבלנו מגורי חינם בצריף שוודי. עבדתי בתפקיד מדריך הפלאי, לאחר מספר שנים הגעתי למסקנה שעבודתי בחווה זמנית, היות וקרקעותיה היו מועדות לקיבוצים עתידיים. לכן למדתי בהתכתבות הפעלת חשבונות, התפטרתי ומצאתי עבודה בבנק הפועלים. לאחר כשנה קיבלתי ניהול סניף בבנק, והצלחתי בתפקיד, והצלחתי בתפקיד אפשרה לי לקיום כלכלי סביר של משפחתי. בני הבכור יוסי נולד לאחר 7 שנים הקרות. נחישותנו להוליד ילד הייתה שווה. יוסי נשוי ליחיאלה כ-32 שנים, ויחד התקדמו באופן יוצא מן הכלל. יוסי במקצועו רואה חשבון, בתפקידו הנוכחי מנכ"ל חברת שגריר. יוסי בדרגת אלוף משנה במילואים, נסע לפני כשנה למסע בפולין עם קבוצת קצינים ונגדים, הנסיעה הייתה עבורו מאוד משמעותית. יחיאל המלבט היותר היה ואין, תורמת גם כן לקיום כלכלי של המשפחה כפסיכולוגית ילדים ונוער, וכמובן כמקובל במשפחתם מצליחה ביותר. להם 3 ילדים ולי 3 נכדים, חן, רס וגל, איזה צמצום מוצלח באותיות. מירה ביתי נולדה 2 לאחר יוסי, נישאה ליאור, ולהם 2 בנים מקסימים, יובל ומור, לימים נפרדה מבעלה, וחיה באהבה בן זוגה אלו. מירה עוסקת במסגרת רפואה אלטרנטיבית בחולי סרטן. העבודה הזו דורשת מסיבות והקרבה. העבודה מאוד תובענית. לפני 7 שנים אשתי האהובה נפטרה ממחלה קשה ואכזרית. לאחר מותה הכרתי את זוגתי, חברתי היום בילה, ביחד אנחנו חוגגים חיים כמיטב יכולתנו. דבריי מצומצמו מנקודת הזמן. הטלתי לעצמי חובת עדות למרות הקושי, ואם יש לכם שאלות ומארגנים בזמן, אפשרו אשמח גם לענות וגם להוסיף פרטים נוספים ככל שהזמן יאפשר. בבקשה. שאלות? אם לא, אני אדבר על דברים אחרים. כן. היית פחות או יותר בן 14 בתקופה שאתה... אני השתחררתי בגיל 16 בדיוק. מאיפה לקחת את הבגרות הזאת, את המחשבה קדימה כל הזמן? לא הייתה שום מחשבה קדימה. היה יצר ההישרדות, שאימי אמרה לי לברוח שנת 43, אני הייתי הבן של אמא פולניה, כמו ידעתי רק את החצאית שלה ואת הסמלה שלה, ופתאום הפכתי ליתום בלי אבא ובלי אמא. והחיים עשו את שלהם. יצר ההישרדות, לא הייתה שום מחשבה, היה, אני חושב שהמוח שלי היה כגודל של מוח של ציפור. הכל יצר ההישרדות כמו חיה ביער, ידעתי שאסור להיפצע, חיה פצועה ביער, אין לה סוג קיום, כך אני התנהגתי, אבל בלי מחשבה, יצר, אין לי הסבר. אין לי הסבר יותר טוב מזה. כן. תתאר את התאריכים, מתי עברת ממקום למקום. כן. איך היית מודע בכלל באיזה שנה אתה, באיזה חודש? לא ידעתי, לא ידעתי חודשים. ידעתי אביב, קיץ, סתיו, חורף. בשנה. וידעתי יום ראשון, כי יום ראשון תמיד היה... לא עבדנו. זה דאגו שאנחנו לא נעשה משהו, אבל לא עבודה. וכך אני... אני אמרתי לכם, אני ידעתי בהתחלת 45 שחורף נגמר מוקילתי. כי ששוחררתי כבר, זה היה 8 במאי, אנחנו שוחררתי בסוף המלחמה, כולם כבר גמרו ב-44 את הסומות, אני... משכו אותנו עד לרגע האחרון. וזהו, פשוט עונות. שנה אני רואה. עוד דבר, אחרי זה למעשה הוא בדק גם ביד ושם, הגיע לתעודת כניסה שלו למאוטהאוזן, שזה בערך המקפה הראשון בתעודת כניסה, וכל הדברים האלה. בעיקר שבדיעבד זה נעשה שהוא עשה למעשה ביד ושם, ובדק חלק מהדברים. יש לי תעודת רישום במאוטהאוזן, אני יודע מה המספר שלי שם, ככה, לא ככה. אבל זה דברים שונים, אני לא מספר את זה כי זה לא... זה לא הבשר. אני ניסיתי לספר לכם את העיקר,
ואם אין לכם שאלות, אני אוכל לספר להם עוד כמה פרטים. כן, אדוני. יש לי שאלה. בטקס דיברו על 44 בין חירות למה שקרה שם. בעצם, אתה ידעת בכלל מה קורה בעולם? ידעת שצבאות הברית מתקדמות? לא ידעתי שום כלום. מחשבות שלי לא היו לא פוליטיקה ולא שחרור ולא כלום. מחשבה שלי הייתה איך אני מחזיק מעמד היום. עוד פעם, אם יש לך תיכל תפוח אדם הזה במרק, זה מה שהיו מחשבות שלי, שום דבר אחר. מוח של סיפור, הסתדרות. כן, בבקשה. שתי שאלות בתקופה. אחד, בתקופה שלפני הפרידה מההורים. עוד פעם, כן. האם ידעת מה, היית מודע או שהם הסתירו את זה? אני לא יודע. אני לא שומע טוב. האם ידעת מה היה לפני התקופה של הפרידה מההורים? ואם ידעת או הסתירו, מה עבר עליך? ואם גרמנית, מהפרידה להורים, בגלל קפצת שנה קדימה, זה נראה לי החודש הראשון, מה היה שם, וגם דיברת על החופה שאחרי זה... קיצרתי, בטח, אפשר לספר גם שם שעות. אז אני אספר לך, קיצרים בעצם. קודם כל, אני אספר לכם לידות. אני הייתי ילד מאוד מפונק. אבל כשהייתי קטן, 6, 7, 8, הייתי קט מפונק, אני זוכר ששיחקתי עם חברים שלי בתופסת, במגרש גדול. ואימי רץ, ואימי רץ אחרי עם צלחת, עם ביציאה, לתת לי כל פעם לבקי שתופסת אותי. כזה אני הייתי, אבל זה... את, ועוד פעם, אז את שאימא מתה, אני הייתי צמוד אליה עד שהיא אמרה לי באותו יום שאני נתפסתי איתה, באביב 43, עוד פעם, אביב, חודשים, לא יודע. והיא אמרה לי מילה אחת, ברח. ומאותו רגע הפכתי לבן אדם אחר, ואימא, ואבא, בלי זכות קיום, היה רצון לחיות בעיר הזאת. שואל, עד שנתפסת, לא ידעת שום דבר, ואתה לא חבר של המשפחה, מה היה עם אבא, מה? אתם רוצים לדעת? התקופה של הגטו. אין לי בעיה, אני חוזר בחזרה עכשיו. אבא שלי היה... עד שנת 37-8 מנהל חשבונות ראשי של חברת המת ששלטה בעיר שלנו. אני נולדתי בעיר שבנויה על מאגר נפט. ועד אותו הזמן אנחנו גרנו בדירה צרה, בבניין גדול מאוד, ששם גרו רק בכירי החברה. דירה עם חשמל ועם חימום מרכזי, עם גז, מה שאז עוד לא כל כך היה בדירות אחרות. חיים טובים. אבי בשנה 37-8 יודע מה, פוטר, כי את החברה קנו בעלי מניות גרמניים. וביום לא כל כך בהיר, אנחנו עזבנו את הדירה. שבה שם היה לנו פסנתר גדול פה, גדול גדול. שני אחות שלי היו פסנתרנים. ועברנו לדירה של חדר וחצי, שהחדר וחצי היה חצי מאחד החדרים שהיה לנו. שום כלום. התדרדרות מוחלטת. באותו רגע שעברנו לאותו מקום, אבא נעלם מהבית. אני ראיתי אותו פעם אחת בחדר. הוא כנראה מצא איזושהי עבודה מסכנה לעיריית הנהלת חשבון באיזשהו מקום, והיה מביא לאמא כמה גרושים, כי אם הוא לא היה מביא לה, היינו מתים כבר אז. אני ראיתי את האבא שלי פעם אחת מאז שאנחנו זמנו את הדירה ועד שהוא נרצח יחד עם אמא. את הפעם אחת אני זוכר שהוא בא ואני עומד בעמדת התגוננות ליד הארון כי אמא רוצה לתת לי כמה סטירות שכנראה הרווחתי בצדק והוא הגן עליהם. פעם ראשונה, אחת ויחידה שראיתי אותו ואני לא יודע עד היום כל זה, רק מניח שהוא עבד והיה פעם בא בערב או באיזשהו יום מביא כמה גרושים, מזה התקיימנו עד לשואה. כלומר, מצבנו היה קשה מאוד כבר לפני השואה. אספר לכם עוד משהו. באותו בית של חדר וחצי, אני הייתי בודד ככה, ילד שקט, ואני זוכר כמה תמונות שמעידות עד כמה שמצב האוכל היה רע. תמונה אחת, אני זוכר שעומד בחלון, מולי, יש בניין גדול של 3 קומות ששם גרות משפחות של פועלים פולנים שעובדים בנפט, והנער עומד ממולי
ועל עדן החלום אני רואה צנצנות. אני שואל אותו, מה יש לך בצנצנות? אז הוא אומר, לפודינג. ואת אתה רוצה, תביא לי פודינג, אני אתן לך קצת בולים, היה לי אוסף של בולים. והחלפנו. אני לא זוכר אם זו הייתה החלפה אחת או יותר. בכל אופן, זה מעיד לי שאוכל לא היה מי יודע מה. תמונה שנייה שאני זוכר מהבית. אמא בשמחה רבה קוראת לי, נותנת לי שקית עם קילו חיטה. אומרת, לך לשכן, יש לו שם אבן ריחיים, תתחן את החיטה. אז אמא הייתה מאושרת שנתנה לי שקית של קילו חיטה. ותמונה שלישית שאני זוכר, אני לא יודע מתי זה היה, אני חושב שזה היה בזמן הגרמנים. אמא מזמינה אותי לפינת האוכל, שם יש מחפת עם לביבות, נותנת לי לביבה, אני נותן ביס ואני יורק, אני אומר, מה זה? מה את עשית את זה? אז היא אומרת, זה מקליפות תפוחי אדמה. אז אני לא אכל, אבל באותו רגע שאני לא אכל, ראיתי שאמא התנפלה על הלביבות האלה, והיא אכלה אותה. ואני זוכרת איך היא נראתה, היא נראתה אור ועצמות. האם בגלל זה שהיא לא אכלה ונתנה לי את האוכל? האם חלילה הייתה חולת סרטן? אני לא יודע. רק יודע שכשתפסו אותה, בן אדם שלם היא לא מצאו. זה הקטע הזה. עכשיו אתם שואלים, כן, מה שאלתי בעצם? איך אני הייתי אחרי זה? ידעתם לקראת מה אתם הולכים, ידעתם שזה הולך לקרות. אבל יכולתם לברוח. היו סימנים מקדימים. לברוח אין. לא, היו סימנים מקדימים שהולך להיות... יכול להיות שאני לא יודע. אנחנו חיינו עוד פעם. היו אנשים שהיה להם כסף. וגם אז היה בכסף שאני לא בונקרים. שבח וייס הוא בן עירי. שמעתם עליו. הוא הסתתר. אבל יש לו אישה, הייתה לו משפחה עשירה, עשירים הסתתרו, אם זה בין שני קירות או בבונקר או אצל גויים, אדם לא היה כלום. דרך אגב, גם לא היו לנו שכנים. אני לא יודע שהיה לנו איזשהו מישהו שאנחנו דיברנו איתו. כמו שאני הייתי בודד במחנות, ככה אנחנו היינו בודדים אותו באותה דירה של חדר וחצי. לא זכור לי שכנים, לא זכור לי פגישות, שום דבר. אמא ואני ואחותי שרתה במקום אחר. אז לא. אני רק שמחתי דווקא כשהגרמנים הגיעו ביולי 41, צעדו, צעדה יפה בעיר, אני לא הבנתי כמו מפלט, איזה יופי של חיילים נקיים, יפים, ברוסים שעזרו, היו מוזנחים, בגדים מרופטים, היום אמרתי, איזה יופי, לא הבנתי מה מחכה. וגם היו שם אקציות ופוגרומים, אני לא מספר לכם כי אנחנו ניצלנו. אני יכול לספר לכם רק על אקציה אחת. אתם יודעים מה זה אקציה, כולם יודעים מה זה אקציה, פחות או יותר. אז באחת האקציות, אני ואימי הסתתרנו במחסן של שכנה אוקראינית שגרה בבית בודד, או אלמנה, או גרושה, בלי ילדים, והסתירה אותנו במחסן. ואני זוכר שישבתי עם אימא במחסן, אימא שמה מחסנת, הביאה המון תמונות משפחתיות, להסיק את הילד שלו, הוא היה איש. זה עבר, היום כנראה לא יותר, ואחותי הסתתרה במקום אחר. למה אני זוכר את האקציה הזאת? כי כשאחותי חזרה, ואנחנו חזרנו לאותה הדירה, אחותי נשכבה על הספה שבכניסה לדירה, ושכבה שם מקובצת ובוכייה לפחות שבוע ימים. ואני הילד שואל, מה, למה את אוכל כמו פעם שלא עמתה לי? אני מנחש שאיפה שהיא הסתתרה, הגוי לקח את התשלום והנס אותה. ניחוש. אחרת, אין שום סיבה שבחורה צעירה, בת, היה בת 20, תבכה שבוע ימים ותהיה מקובלת. זהו. אבל אחד הצעירים שאל על התקופה שבין שאמא שלקחו את ההורים שלך לתקופה של שנה שהיית בערך עם אחותך ב... כשאני נתפסתי את אמי וברחתי, התברר לי שאבא נתפס במקום אחר, ואת היהודים לקחו לתחנת רכבת, ואני יומיים או שלושה אחרי שהם נתפסו, הלכתי כל יום בוכה עד כמה קילומטרים טובים עד לרכבת, כדי לראות אותם, אבל שם הייתה גדר רחוקה, אני לא פגשתי אותם, היו שלושה ימים מאוד קשים. אני לא יודע איפה ישנתי, אני לא יודע מה אכלתי, אבל זוכר שבכיתי הלכתי להוריד. בסוף התברר לי שזה המצב,
העיר הוכרזה כיודנריין, כלומר, ליהודים אסור להישאר בחיים. אבל בעיר נשארו 3,000 יהודים שנבחרו לעבוד. חיוניים למעמד. היהודים האלה שוכנו במחנה, זה מחנה, אותו בניין גדול שבו היו, אני גרתי עם אבא כשהוא היה פקיד בכיר. זה בניין עצום וגדול, שם שיכנו את כל 3,000 היהודים, ואחותי ביניהם. והגרמנים עוד ישו משהו, 5% מתוך 3,000, כלומר 150 יהודים נוספים. הותר להם להישאר בעיר ולחיות, לשרת את העובדים, מטבח, ניקיון, כביסה וכו' וכו'. אז כן, אני השתייכתי לאותם 150, אבל אני לא עבדתי שם. אני את כל השנה הזאת, משנת 44 עד 45, עבדתי כשליח. כשליח, כן, רץ. כל יום הלכתי מהמשרד שהייתי לאורך כל העיר, בלי שום סימן של יהודי, בלי פחד, לא יודע למה. וככה, שנה שלמה אני הייתי במחנה, אכלתי משהו, אני לא זוכר פרטים של אוכל, שנה שלמה ככה היה. מקרה אחד אספר לכם, פעם אחת אנחנו הולכים, אני ועוד בחור, בחדרה למשרד, אנחנו הולכים ברחוב הראשי, ברחוב הראשי המשרד, בניין גדול של משטרה, מצד שני, ושם אומר, שער של המשטרה עומד קצין, שוטר, אז הוא קורא לי. אני הולך והבחור הזה הולך הלאה. קורא לי, הוא אומר לי, אתה יודע איזה מנית? אמרתי, כן. אז תלך, נתן לי כמה גרושים, פנינגים, תלך. פה יש חסניה שלנו, חנות, תקנה לי קופסת סיגריות וגפרולים. קניתי לו. נתתי לו את האוטף, אמר לי, דנקשין, תודה רבה, ושלח אותי. בינתיים שמה כבר מהפכת סדום. חשבו שהנה, ארי נפטר וגמר את החיים. זה מקרה יחידי שאני זוכר, ושום דבר יותר מהשנה הזאת אני זוכר, עד באותו יום שלקחו אותנו לגוזנשטיין, וזה כבר קצת סיפרתי לך על הנסיעה לגוזנשטיין, אם זה עם המסדר הזה שהצלתי את חיי שלי. כן, בבקשה. שאלה, במחנה כפייה, האם היה לכם נעליים? ובחורף, כמה עשיתם עם הסתדרתם עם הקור? אם היה לכם נעליים, ואיך סתדרתם בחורף? נעליים היו, איזה נעליים אני לא זוכר. אבל היו לי נעליים. אבל אני אספר לך, כמו שאלת על נעליים, אבל אני אספר לך. זה לא גם על הקור הוא שאל. מה? איך סתדרתם עם הקור? כן. באחד המחנה, אותו גוזנשטיין שסיפרתי לך עליהם, היה פעמיים ביום מסדר. מסדר בוקר לפני עבודה, ומסדר ערב לפני השכבה. באחד מהסדרי הערב, אסיר אחד לא נמצא. המסדר לא מתפרד, לא מתפזר עד שמוצאים את האסיר. זה החורף אוסטרי די רציני. אז אנחנו עומדים, אותם הבגדים מנייר, ראיתם הפסים האלה, זה לא מחמם ולא כלום. שעות, 8, 10, לא יודע כמה שעות, אולי 12, אולי יותר, אנשים נפלו, אנשים התעלפו, אנשים חלו. כשהמסדר הזה נגמר, אני חזרתי לצריף, אפילו לא קיבלתי נוזלת. עכשיו אני מאוד רגיש דרך הזאת. איך? קושי נעליים ובקושי זה, זה סיפור הקצר על הנעליים הזה. היו נעליים. לא, לא הולך לי לפי. כן. איך ישבו? מה? איך ישבו? אחד מתוך השני. לא, זה כבר, אתה שואל איזה סיפור. שואל את זה חברתי, אני מכירה את הסיפור. אני לא יכול סיפרתי לכם. מספר לכם, על איך היה הבידוד במאטהאוזן במשך שבועיים כשהגענו באותה רכבת מוות, מי שהגיע, הגיע. התנאים באותם רבותונים. על כן, שיכנו אותנו בשני בלוקים, אני הייתי באחד הבלוקים, 300-400 יהודים בבלוק. אנשים כל בוקר בקבוצות של 40 יצאו לעבור במחצבות בבלוק. מפורסמות של מאטהאוזן, אני יודעים מה אני מדבר, מחצבות מפורסמות במאטהאוזן. אז כן, במאטהאוזן הייתה מחצבה בעומק של 100, קרוב ל-100 או קרוב ל-200 מדרגות, אני לא יודע אם זה קרוב ל-100 נדמה לי. והם, שם הם מינו את האנשים. היהודי יצליח לרדת למטה, לקחת אבן על הגב ולעלות למעלה. על המדרגות עצמן עמדו הגרמנים עם כלבים ועם מקלות,
אם מישהו עלה למעלה עם אבן קצת קטנה מדי כמו שהוא ראה, אז... אז בכל אופן, אחרי יום עבודה כזה, 40 איש הביאו תמיד 2-4 לוקות עם אלה שאו שנהרגו או שנפצו. הדבר עוד יותר גרוע היה שם, זה הלינה. היה שם חדר אחד בגודל של רבע מהחדר הזה, ושם ישנו כל ה-200 שלנו. ואיך עושים את זה? מושיבים את היהודי הראשון בפינת הקיר, כשהוא עם הגב אל הקיר ועם רגל שמאל לקיל השני. הוא פותח את הברכיים, והשני מכניסים, מושיבים אותו בדיוק צמוד לגוף, וכך יתקשרו אנשים אחד בתוך שני, לילה שלם. מה שיצא שם, זה שאי אפשר לשבת עם הישבן שאין לו בשר, זה מילא, אבל מי שצריך לעשות משהו, אז הוא עושה. וזה מחניק וזה מצליח, כי אם יהיו כאלה שיצאו, אז הם כבר לא חזרו יותר. הוא שם המקום. בתנאים האלה היו שם אנשים. אני, עם 7 בחורים צעירים יותר, הייתה לנו פרוטקציה, מה שאני. אנחנו לא הלכנו לעבוד במחציבות, אנחנו נשארנו בטריף, לעשות ניקיון, שירותים, ובלילה אנחנו לא ישבנו כמוהם, אנחנו שכבנו כמו סרדינים על יד הדלת הפתוחה, ראש לפה, עין פרטית. שכבנו. וזה הבדל עצום גם. כי שכבנו בית, היינו על יד הדלת והיה לנו קצת אוויר. אז אלה היו התנאים הקשים של אנשים האלה, ולא פלא שחלק מהם כבר לא יש מקומו. כן, יש שאלות, אם לא... לי יש שאלה. כן. אתה חזרת לעיר לראות את המבנים? חזרה שלי העיר, מגיני אוסטריה, העיר שלי, לא לקחה הרבה, רק חצי שנה. מאוסטריה. אז... להגיע, וכמעט אנחנו נסעתי עם רכבת של כל העובדים הזרים. ברכבת היו יהודים, היינו בודדים, רוסים ופולנים ואוקראינים שגרמנים לקחו אותם לעבודה. חזרו ברכבות בחזרה, ברכבות לא נסעו. אנחנו היינו הפסקה חודשיים בצ'כיה, חודשיים בהונגריה וחודשיים ברומניה. בסוף הגעתי לעיר. הגעתי לעיר, בערך 6 חודשים, אמרו לי, האישה הזאת יודעת את הכל, הגעתי לאישה הזאת שיודעת את הכל, היא אומרת, אחותך לא חזרה. היום זה כבר היה חצי שנה, לא. שנה וחצי מאז שהרוסים הגיעו, אז היה ברור שאם היא לא חזרה, אז היא איננה. זו הייתה אחת המכות הכי קשות בשבילי, עוד בן אדם היחידי שקיוויתי שיהיה איתי, והייתה איתי עוד חודשים לפני זה. אגב, אם כבר שואלים אותי שאלה, אני יודע איך היא נרצחה. במחנה הזה הייתה בת דוד שלי, שהייתה מבוגרת ממני ב4 שנים, וצעירה מאחותי ב4 שנים. לקראת השחרור, לקראת שהרוסים התקרבו, הבלגן שם היה שלם. ומה שהגרמנים אמרו, הם לא האמינו. בכל אופן, הגיעו מסעיות של צבא הגרמני למחנה אושוויץ, לבירקנאו, ואומרים, בואו למעלה, ניקח אתכם למחנה עבודה. ושקר אצלם זה היה הדבר הראשון. אז בת דוד שלי הייתה כל כך מיואשת כמו שאני הייתי מיואש, ואומר, אין לי כוח, אני עולה למסעית, מה שיהיה. עלתה למסעית, לקחו אותה למחנה עבודה, והיא ניצלה. אחותי הייתה אישה בחור, המזכירה, אמרה, תהיה פעם השנייה לא יסדרו. ונרצחה עם 5,000 נשים שנשארו. זה אני יודע רק בגלל זה שהבת דוד שלי סיפרה. כן. ואז פגשת את הדולר שלך. כן, כן. טוב. אין שאלות? ואחרי שעלית לארץ, ביקרת בעיר הזאת? לא, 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 אני לא חזר לשם. אין לי מה לעשות שם. שום דבר, היה לי שם רק רע, גם לפני מיני. אם יש זמן... יש זמן לשאלות או שאתה רוצה? יש, לא, אם יש זמן, אם אין שאלות, אני יכול עוד להרחיב להן עוד לשם. יש זמן. אם אתה יכול טיפה לחזור דווקא למחנה פלאשו. למחנה פלאשו, אם אתה יכול לתאר טיפה את סדר הדור בחיים. מחנה פלאשו היה מאוד מפורסם עם המפקד שלו, ידוע. אבל לא בשבילי, אני הייתי במחנה פלאשו כחודשיים. לא עבדתי.
טיילתי בתוך המחנה, אני. וגם עוד לא רעבתי, הייתי בבגדים אזרחיים. חוץ מהמסדר הזה שהיה והצלתי את עצמי או לא הצלתי את עצמי, הלכתי ימינה, לי אישית לא יצא שום בעיה במחנה פלאשו. אחותי עבדה שם, במפעל למיליונים. מצא שם גם חבר, מבתיקי פלאשו. מה זה בתיקי פלאשו? זה אזרחי פלאשו מאז, קרקו מאז, הם היו הוותיקים, הם עבדו עוד מחוץ למחנה, מי שעבד מחוץ למחנה, עסקים, הביא חתיכת לחם, לא היה לו רעב. אני אפילו הייתי מקבל מהחבר של אחותי לפעמים איזה חצי תפוח עץ או ביצה. לא רעבתי שם, אני לא הייתי בכוחל. אך כך שלי, במחנה פלאשו, אני יכול לספר לכם שלא הייתי רק בפלאשו, הייתי גם במחנה ששמו ביליצ'קה. ביליצ'קה? ביליצ'קה. לכות המנה. נכון. זה עליית חדש. לא סיפרתי עוד פעם, אין הרבה מה לספר. מה לספר שעושה צלום? כי נהייתי בביליצ'קה שבועיים, שלושה. הגרמנים עשו במכרה של מלח, מכרות ריקות של מלח, מפעל לחלקים צבאיים. אחותי עבדה שם למטה במיון לחלקים. אני עברתי למעלה במכונה לייצור בטון. היום והייתי הכי קטן, אז שם מובילים לבטון חצב ומלט וחול ופחם שרוף. פחם שרוף זה הכי קל מכל אלה. אז אני הייתי מביא כל פעם מליצר וזה. עבדתי, זה יחסית למה שאני מספר על גוזל בשבילי זה היה שום כלום. אז עבדתי וישמתי טוב ואכלתי לא רע. אין לי מה לספר, זה מין גן עדן יחסית למה שהיה לי בגוזל. כי בגוזל זה היה גיהנום. אז לכן אני אפילו קפצתי על זה. אותנו לא לקחו מפלאשוב למטה, אותנו לקחו מבליצ'קה, אבל כסף קטן מה שנקרא, אז לכן אני לא נכנס דברים שיחסית למה שהיה, אני לא יודע. הלאה? יש שאלות? כשהגעת לארץ, הגעת לקיבוץ, איך התייחסו אליך? איך אתה התייחסת למה שהיה מסתכל? לא, קודם כל, אני לא הגעתי ישר, אני הייתי גם באקזודוס. באקזודוס, מכירים את הסיפור, אקזודוס, בחזרה לאירופה. כל כך, אני אספר לכם איך מגיעים מאירופה בחזרה אחרי אקזודוס. אז מדינה לא הייתה. אז אנשי אקזודוס, לפחות אנחנו, קבוצת הנוער של השומר הצעיר היינו, עלינו בעלייה ד' זה היה א' וב' אתם יודעים, ד' אתם לא יודעים. עלייה ד' זה עלייה עם תעודות מזויפות. אני באתי עם שני חבריי בעלייה קדימה, ברביעי לאפריל 48, עוד לפני קום המדינה, כפלסטיני שחוזר מנופש לאירופה. הלבישו אותי בחליפה, דג מלוח, פעם ראשונה באחרונה שהיה לי דבר כזה. באתי ארצה. כמו שהגעתי ארצה, דבר ראשון מה שעשו, הפשיטו אותי, נתנו לי מטוסיים קצרים וחולצה, הרגשתי מצוין. ובארץ הסתובבתי קצת במחנות העולים. היינו שלושה בחורים ראשונים מתוך קבוצה של 40 חבר'ה שאילת לאט התאסף. אז הייתי גם במחנה עולים רעננה, בין היתר, באוהל גדול, על יד פרדס. נכנסתי לפרדס, אז היו שם שמותי. התפצתי איזה סליף שמותי וכתבתי לחבר'ה בחוץ, חבר'ה גן עדן. תפוזים בלי סוף, אנחנו לא ידענו את זה. כתבתי להם חבר'ה בואו מהר, אמרתי לא, לא, לא. בכל מקום שהייתי היה לי טוב. עברתי יום אחד בכתיף תפוזים בכפר סבא דווקא. לא רחוק מהמשטרה, קיבלתי לירה, קניתי לי בזה מכנסיים קצרים, פה בטמבל בשוקולד. אבל בכל מקום שהייתי, היו לי שתי מילים, לי טוב. מפני שתמיד ידעתי מה, דרך אגב עד היום לי טוב, כן, אני תמיד רוצה ממה שיש לי, טוב.
מה השאלה? עכשיו תגיד מה הייתה השאלה, כי אני כבר דיברתי. השאלה הייתה שהגעת לארץ, איך זה היה? איך קיבלו גם היחס מבחינה הזאת שהתושבים המקומיים... לא היה לי משהו, דיברתי אז, הסתובבתי בכמה מקומות עולים. היינו גם במחנה עולים בקריית ים. כמה חבר'ה כבר יותר. אז הלכנו לעבוד בנמל חיפה בניקוי אוניות מפילים. ובקשב הזה שאספנו, קנינו לכל החבר'ה, השומר הצעיר, שרון, אין כסף פה. אז לא היה לנו מגע עם ה... לי לא היה מגע עם אנשים אחרים, הגענו לקיבוץ. נתחילה לקיבוץ. לקיבוץ הגענו, קיבוץ עברון, צמוד לנהריה. הגענו במעונה נגררת בים, כי אז אקו הייתה עדיין בידי ערבים. קיבלנו לקיבוץ, וקיבוץ קיבל אותנו יפה מאוד. היינו קבוצת נוער הראשונה שעוזרת לקיבוץ בעבודתם. אז לא היה לנו שום בעיה עם זה. אנחנו קינינו בילדים של קיבוץ, כי להם היו תנאים יותר טובים משלנו. אותנו שיקמו בפחונים. פחון בארץ זה לא בדיוק המבנה הכי טוב לחיות בו, אבל גם שם היה לי טוב. או בקיבוץ היה מה לאכול, היה ריבה והיה לחם. היה לך קשר חברתי עם... כל אחד אומץ על ידי זוג חברים בקיבוץ. אבא ואמא חורגים. גם יהיה אבא ואמא חורגים, הכל בסדר. אולי יש כאלה שיפקו יותר, כי אשר אני די מתבודד. אני במחנה הייתי לבד, אני כל הזמן לבד. דרך אגב, דיברנו על האזור, אני רוצה לספר למשהו. לא הדברים הרציים של האקזודוס, רק על הדברים הקלים שלי. על כן, באקזודוס אני עשיתי חיים משוגעים. עלו שם 4,500 יהודים, וסבלו ממחלות ים, וישחקו שם למטה, בצפוף, ורער, ואני לא סבל ממחלת ים. אז אני עליתי לי על האוניית האקזודוס על ירחיתיים, למעלה למעלה, איפה שרוצה, ים מתנדדת חזק. עשיתי לי נדנד. וכשהייתי רעב, ירדתי למטה איפה שהחבר'ה הקיעו, ואכלתי לבית האוכל. אז לא כולם סבלו באקזודוס. אבל בסופו של דבר, גם זה התנקם לי. כשעשינו מלחמה נגד הבריטים, והגענו לחיפה, לאונייה בלי אור ובלי חשמל ובלי מים וחושך, ואני צמא, אז עוד פעם אני בודד, ירדתי למטה למחסנים לחפש משהו לשתות. מצאתי קופסה ששומעים שם נוזל, נתתי מכה, שתיתי 3 ליטר. זה היה תרכיז עגבניות. ואני לא יכול להקיא. אז הנה היתרון שלי התנקד בי שאני הצטרכתי 3 ימים לסבול, ועד שהוצאתי זה בדרך כלל. אז יש דברים ש... כל זה... דיברתי איתכם על פורונקלים שהיו לי. הצפורונקל האחרון היה לי ב-52 באוקטובר. זה לא נגמר לי ב-45. האדם המורעל נמשך, אני התחתנתי עם פורונקל פה על הפנים, אחרון. כן, אני מנסה לספר לכם את החלק הקל שבחיים, כי ככה אני הסתכלתי על החיים. ומה? עד היום. אין קושי, אין קושי. השאלה היא אם אתה מסתכל באופן חיובי על מה שעברת, היה לי אח, 10 שנים גדול ממני, גויס לצבא אדום ב-41, ושלח לנו גלויה אחת מכפר על יד לנינגרד אס, שמו פוטופקה, לא חשוב. מאז הגרמנים הגיעו אלינו, 20 מיליון חיילים רוסים נרצחו, נהרגו, הוא ביניהם כנראה. ניסיתי לחפש, ברוסיה גם לחפש, שם ברוסיה לא אומרים אריה וירצברג, רק אריה יוספוביץ', על שם אבא. אז תחפש את האח שלי על יוספוביץ', שברוסיה יש 500,000 יוספוביץ'. אי אפשר, לא מצאתי. וגם לא היה סיכוי שאני אמצא. כן. איזה מסר? בזווית הראייה שלך, עם כל
המשקעים שיש בשואה, אתה רואה לנכון שהדור השני, השלישי, צריך לקחת משהו, צריך להפיק, ללמוד מהשואה. ללמוד משהו. ויש הרבה, אבל מהזווית ראייה שלך, מניסיון שלך. זווית ראייה שלי, קודם כל, נסתכל על החיים באופן חיובי, בלי קשר לשואה. וכל אחד צריך לשאוב לעצמו, אני לא פילוסוף, כל אחד צריך לשאוב לעצמו, לבנות לו את החיים, קודם כל באופן חיובי. חוכמה קטנה מאוד להגיד תמיד, להסתפק בחצי כוס המלאה. אם יש יותר זה טוב. אריה, הדעה שלך, שדור השני והשלישי צריכים לנסוע לראות המחנות שאנחנו היינו. לפי דעתי לא. הדעה שלך. אני לא נוסע, אז אני יכול להגיד לכם לנסוע כשאני לא נוסע. אני יודעת שאני נוסעת עם קבוצות ומאוד מאוד טוב. זו היום זו תעשייה, זו תעשייה. ואלה שמרגילים את הנסיעות מרגישים לא רע. נוסעים עם מלווה שלו, לא מלווה את זה. לא רוצה לדבר על זה. עם בית ספר, נוסעים עם תיכון. רגע, יש פה יותר חשוב. יש שאלות. לפני המלחמה היה קהילה יהודית, חגים, בעיר שלי. כן, הגרמנים הזכירו לכם שאתם כאלה. תראה, בעיר שלי הייתה ככה. קודם כל היו שתי שכונות של יהודים ששם גרו, רק יהודים. ו-25% מהתושבים בעיר היו יהודים. אז היו שתי שכונות יהודיות בדרום העיר. אני לא הכרתי אותן. אני הייתי בצפון העיר, באזור מעורבב. לא ידעתי מה זה יהודי, לא ימדתי את זה. כל הנושא של יהדות או אי יהדות, לי, ליהדותי, לא דיבר איתי שום דבר. אני לא קיבלתי מכה, ואני לא רבתי עם גוי. להפך, עם הגוי הזה החלפתי פודינג וזה. לי אישית לא היה שום בעיה. אני גם כנראה גם... הראש לא עבד הרבה, הייתי ילד מפונק ושום דבר לא עניין אותי. עד שהפכתי פתאום ליתום והצטרכתי לדאוג לעצמי. הילדים שלך גדלו בצל השואה, אתה דיברת איתם? לא. אני יכול להגיד ש... דבר, דבר. כמו שהמפקד שלכם אמר, המפקד המכללה פה, למעשה הדור הראשון של ניצולי השואה, למעשה לא דיברנו על זה בבית, זה כל מיני היה ברקע. היה ברור שלא משאירים בצלחת, עד היום אני לא משאיר בצלחת. ביום השואה היה איזו עצבות כזו. ובהחלט הרגשנו את זה, אבל לא דיברנו על זה. הזמן היחידי שהתחלנו למעשה לדבר על זה ולשמוע זה שהנכדים, הדור השלישי, למעשה עשו לעשות עבודות שורשים ואז למעשה הייתה פתיחות שלא הייתה אלינו. ושם גם אנחנו התחלנו גם לשמוע את ההרצאות, למרות הקושי שם, שאלתי אותו, את אבא שלי, כי קשה לו להכין את זה וכל זה, אולי עשיתי קצת פחות הרצאות. הוא אמר, לא, לקחתי לעצמי שאני לתקופה הזו שאני חי, שאין עוד הרבה כאלה שנמצאים ויכולים לדבר ויכולים לספר עם החוש הומור ועם החדות, אז הוא לוקח ומספר את זה. אז אנחנו לכל התקופה לא היה לנו את זה. רק שנייה, אני רוצה להגיד למשהו בקשר אליו. הוא אמר שהוא לא זורק שום דבר כי אני אמרתי לא זורקים אוכל. ההפך הוא נכון. הוא אמר לי, מה, אתה פח אשפה? למה אתה אוכל כשאתה כבר לא רעב? זה הכי נכון. רק רגע, אני רק רציתי לקחת להגיד, ואני לא... תקופה של משפט היית בן 35, בטח משהו. בתקופת אייכמן, היית בן 65. איך דווקא מהצד שלכם התחושות? ומה היה? היית מוצאת את זה? אני לא... אני מסתכל, אני לא מתרגש ממה שהיה, ולא אייכמן, ולא לכל אחר. אני קודם כל טוען שהאוקראינים היו פי כמה יותר גרועים מגרמנים. אתם ראיתם את הסרטים ששרפו מדבנים וזה וזה זה. ראיתם את הסרטים ששרפו יהודים במדבנים וזה. ואוקראינים שנאו אותנו כמעט מוות. לא התעסקתי. אני רק שמעתי משהו מעניין במשפט האחרון. היו זמנים שניצולי שואה לא סיפרו שום דבר על עצמם. אז שמה במשפחת אייכמן סיפר אחד שהוא היה עד. גטו בשמש, לא רחוק ממני, שנער קיבל 80 מלכות. סתם. מלכות.
השואל אותי מה שמו היה הטובע האוזלר. אולי האיש הזה חי? הוא אומר, כן, הוא חי. אתה יכול אולי להביא אותו להעיד? הוא אומר, נמצא פה. איפה הוא נמצא? לידך. קצין משטרה, מטעם המשטרה שעזר לאכמן, היה אותו הבחור שקיבל שמונה מקום. אז האוזלר שאל אותו בארץ, אבל איך אתה יושב על ידי? לא נותן לי רמז שאתה ניצול שואה. אז הוא סיפר. אבל ככה, אני אותו קצין. אני עליתי ארצה מקפריסין. ידעתי קצת עברית, הגעתי לחיפה. פגש אותי איזושהי אישיות ציבורית, ושאל אותי מה נשמע, וזהו, אני סיפרתי לו בין היתר על 80 המלכות שקיבלתי. אז הוא פונה לאשתו בעברית, ואני הבנתי. אנשים האלה כבר לא יודעים מה זה היגיון, מה זה מציאות, מה זה סיפור. באותו רגע אמרת, זה הייתה בשבילי מכה 81, אז אני אמרתי, אני יותר לא מספר. על קלטו תקופות שלא סיפרו, גם אני לא סיפרתי. אספר לכם יותר מזה. אני עבדתי 25 שנים כמבקר בבנק. והייתה מזכירה אחת שכבר הכירה אותי 10 שנים. באחד הימים אני בא אליה, אני אומר, את יודעת מה, כדאי לך לראות את הסרט רשימת שינדלר. למה? היא אומרת. כי ברשימת שינדלר עשו את ההסרטה במחנה פלאשו, ואני הייתי שם, אומר, מה, אתה לא צבא? ככה אני איתן. ככה אני חשבתי שזה הייתי להיות. לא צריכים להרגיש שהייתי נושא. כן. מישהו פה שם? רציתי משהו לגבי, לא זוכר. זה אחד החזונות שלי, שאני לא זוכר. מה אני רוצה לומר? אם לא, אני יכול עוד לסבל לה כמה דברים יש פעם. אם לא... כן או לא? עדיף שניצא... מה שאת מחליטה? אל תבוסים פה, אל תקול לי כולם. באמת היה לנו העונג. אני עוד קודם נפגשתי עם אריה, הוא אדם... לא אומרים שכוחו של אדם בפניו, אבל הוא אדם מדהים, ש... כדאי לבוא. כן. שנותן לך להסתכל בפרספקטיבה אחרת על החיים, כמי שעבר... ואת התופת ואת הנורא מכל. אני הופעתי בטלוויזיה לפני שנתיים שלוש בתוכנית בוקר. ואמרתי לו, אני חי את החיים, אני רוקד את החיים, ואמרתי לעצמי, מה אתה מדבר בטלוויזיה? יערגו אותך, שוחה, מה אתה פתאום עושה את החיים? עושה קצת שחור. אבל לא הופעתי. וזה בדיוק אריה, והיה לי עונג גם לפגוש אותו ולכם עכשיו לשמוע אותו. זה מאיתנו, זה רק בינתיים, כדי שלא תצא מאיתנו חלילה בידיים ריקות. תודה על הזכות שנפלה בחלקנו לשמוע אותך. תודה רבה. אני תמיד חושבת על זה שיש לי ילדים קטנים ועוד 10-15 שנה, כשהם יגדלו ויחשפו לנושא הזה, לא יהיה להם לשמוע את זה ממקור ראשון. וזה עצוב. אז אנחנו צריכים לנצל במובן החיובי ולשמוע מכל אחד שאנחנו ללמוד על אותה תקופה. אנחנו נצא עכשיו, בהמשך כמובן, את הסרט של כל ההרצאה שלך. אנחנו רוצים לצאת לתמונה קבוצתית של כולנו עם המשפחה והאורחים הנכבדים שהבאת איתך. בבקשה.